כן, ונתחיל את הלכות ברכות השחר, סימן מ"ו. אומר הטור, אחר שהניח תפילין, יסדר הברכות שתקנו על סידור העולם והנהגתו. אחר שהניח תפילין, בראשו יסדר הברכות שתקנו על סידור העולם, זה, כן, והגמרא, הטור מביא פה את כל לשון הגמרא, ומשפט ארוך מאוד של הטור. הטור מתחיל, ואף על גב דמילישנא דגמרא משמע, שצריך לומר כל אחת ואחת בשעתה, דאחי גרסינן בברכות פרק הרואה, כי מי תרוויחו לי, הוא מביא פה את כל לשון הגמרא, אחרי שהוא מביא את כל לשון הגמרא, אומר, ולפי סדר הגמרא, חוזר הטור, היה ראוי לברך על כל אחת ואחת בשעתה. רק דוגמה לדבר, אחי גרסינן בברכות, כי מתאר משנתיהם, מתעורר, לימה אלוקי נשמה, עד לבקרים איתים, כי שמע כל תרנגול, לימה נותן לה שכבי בינה, להבחין מיום ובין לילה, והטור מסביר, פירוש הלב, נקרא שכבי בלשון המקרא, דכתיב ומי נתן לה שכבי בינה, והלב הוא המבין, ועל ידי הבינה אדם מבחין בין יום ובין לילה. זאת אומרת, אנחנו קיים עלן על ידי הבינה, השכל, מבחינים בין טוב לרע, בין יום ללילה, ומפני שהתרנגול מבין, התרנגול מבין, מבדיל בין יום ללילה, וגם בערביה קוראים לתרנגול שכבי, תקנו ברכה זו לומרה בשמיעת כל התרנגול. אז זה רק דוגמאות לשמע כל התרנגול מברך, אבל מסיים הטור, לפי סדר הגמרא היה ראוי לברך על כל אחת ואחת בשעתה, ולפי שאין הידיים נקיות, תקנו לסדרם בבית הכנסת, וגם מזה שרבים מעמי הארצות, שאין יודעים אותם, תקנו שיסדרו בבית הכנסת, וינו אמן אחרי ויצאו ידי חובת אבל חבר, כן. גם השכן ערוך מתחיל בעצם, באותו סגנון, כשיאור משנתו, יאמר אלוקי נשמה, וכולי מביא את כל סדר הגמרא, ובסעיף ב' הוא אומר, עכשיו, מפני שאין הידיים נקיות, וגם זה עמי הארצות שאינם יודעים אותם, נהגו לסדר בבית הכנסת, ועונים אמן אחריהם ויוצאים ידי חובתם. כלומר, הוא אומר את כל סדר הטור, ומביא שוב בסוף את סעיף ב' שלמעשה אנחנו נוהגים שלא לומר אותם. המשנה ברורה, רק אחת מהברכות שהגמרא אומרת, כשיניח ידיו על עיניו יברך פוקח עברים, אז שוב, אנחנו מסכמים שמדובר שהוא כבר נטל ידיים והכל, אבל בכל זאת המשנה ברורה מתייחס ללשון הגמרא, שהגמרא אומרת, מניח ידיו על עיניו, יברך פוקח עברים, אומר המשנה ברורה, אבל הידיים הוא לא נטל ידיים, אז איך הוא יכול לגעת בעיניו? אומר המשנה ברורה, פירוש על ידי החלוק, ואסור להניח ידיו על עיניו קודם הנטילה, כמו שכתב בסימן ד', אז אפילו לפי הגמרא, הגמרא גם אומרת לא לגעת בכל מקום שיש נקבים בגוף, לא לגעת בידיים שלא לא נטלו אותם, אז לכאורה איך הגמרא אומרת לגעת בעיניו, אומר המשנה ברורה, לגעת על ידי זה. כן, רק עוד הערה קטנה שיש ביחס לברכת עותר ישראל בתפארה. שוב, סדר הברכות האחר נפרט, אבל זה דבר מעניין, כי הטור אומר כי פריס, הגמרא אומרת, כי פריס סודרה על רישי, לימה עותר ישראל בתפארה. זאת אומרת, כשהוא פורס תלית על ראשו, יגיד עותר ישראל בתפארה. אומר אבוד רעם, מביא הבית יוסף, אבוד רעם, שלא נהגו לאומרה, באותם ארצות שאין מניחים מצנפת. זאת אומרת, ברכת עותר ישראל בתפארה, לא אומרים אותה, מדלגים, מדוע? כי אנחנו לא לובשים כובע שברכה הזו נתקנה לפי שהיו עותרים מצנפת, ועכשיו נהגו, כן, עותרים מצנפת עכשיו, ולא, אין מצנפת, אז זה לא. אומר הבית יוסף, ועכשיו נהגו כל העולם לאומרה, אבל פי שאין עותרים מצנפת. וכן דעת התוספות שכתבו, ונראה לי, שטעם ברכה זו, לפי שאסור להלך בגילוי הראש, ואפילו לדברי המפרש שאינו אסור ללך בגילוי הראש, כלומר זה רק מידת חסידות לחסות את הראש, מכל מקום מודד המידת חסידות הוא שלא ללך בגילוי הראש, כמו שהתבהר וכולי, שאסור למי זה על דלת אמות בגילוי דרישה, משום דה מסתלקי חי ימינה, זה בשם הזוהר, ולפי שישראל הם המצויים בכך כדי שיהיה מורה שמיים בעליהם, אנו מברכים יותר ישראל, לקחת לשון איתור דרך מעלה, כן, זאת אומרת, המפרשים מזהירים מדוע, עוזר ישראל בגבורה ועותר ישראל בתפארה, שתי הברכות האלה הן מיועדות לישראל, ישראל לא נזכרים בברכות האחרות, כי זה ברכות כלליות, אבל אלה זה מיוחדות לעם ישראל, כן, המשך דיני הברכות בעזרת השם, אחר.